ירון הררי סנסei, מורה היאידו של אוהד סנסei, יישא כמה מילים. שלום לכולם. הוותיקים ביניכם זוכרים אותי, מופיע עם אוהד פה במשך השנים, היום כבר לבד, זה אומר משהו. רציתי רק לספר, כולנו מכירים את אוהד בתור מורה משקיע, קשוח, קפדן, ויש לו גם צד אחר, אני אספר, הוא תלמיד, ומה שהוא דורש מתלמידיו הוא מקיים בעצמו, כמו שאמרו חז"ל, נאה דורש, נאה מקיים. לפני מספר שנים אוהד בא, אנחנו מכירים חברים, הגיע אליי והביע התעניינות בללמוד את החרב היפנית. שאלתי אותו אם הוא מעוניין במסלול מקוצר כזה, ככה על קצה המזלג, והוא אמר לי לא, אני רוצה ללמוד את הדבר האמיתי. ומאז, במשך שנים מספר, בצורה קבועה, כמו כל תלמיד עם חגורה לבנה, בלי לבקש הנחות, הוא מגיע ומתאמן ומתאמן, וכולנו רואים משנה לשנה את השיפור בעבודה שלו בחרב. ולפני שבוע נבחן ביחד עם שאר התלמידים שלי, גם ללא שום הנחות, ואני אגיד שבעולם האומנויות לחימה יש הנחות, מקובל שמאסטרים ככה מצ'פרים אחד את השני, אבל הוא ביקש ללמוד כאחרון התלמידים, והיום הוא בראש התלמידים שלי, ולפני שבוע הוא עבר בהצלחה מבחן לחגורה שחורה, וקיבל דן אחד ביאידו, הוא בין הבודדים בישראל כרגע שמחזיקים בתואר הזה. אני מאמין שדרכו עדיין מה שנקרא ארוכה, ואני ביקשתי והמאסטר שלנו ביפן שלח תעודה מיוחדת אליו, שאיך אומרים, רק נחתה מהמטוס אתמול בערב, במקרה הספיקה להגיע לפורום הנכבד הזה שבו נמצאים כל האנשים שאוהבים ומוכרים את אוהד. חשבתי שזה יהיה נכון להעניק לו את הדרגה במעמד של כולם. אוהד, בבקשה. שו, אוהד רשב"א לוי, איאידו שודה ניו, נינשו סורו מונו נרי, הייסי 24年5月26日、日本ソフト連合会、日本イアイド連盟、指導審査部、武田龍中村派、宗家中村方言、源の久光。זאת הייתה הפתעה מוחלטת. ירון סנסei בילה כמה? 15 שנים ביפן? 15 שנים ביפן, הוא ראש שיטת טאקדה ריו בארץ, זו שיטה מורכבת שיש בה הרבה תחומים ומורה לדוגמה, אין מה להגיד.